שלום לכולם. בסרטון הבא אנחנו הולכים להציג לכם את הפרויקט סיום שעשינו בקורס פיתוח תוכנה מתקדם. עם המרצה היה דוקטור אליהו חלצ'יסקי, אני חן עמיאל ואיתי איילת. תחילה נריץ את הגוי שלנו דרך קובץ הבת, וכמובן אתם יכולים לראות שהסימולטור כבר רץ ברקע. אוקיי, הגוי שלנו עלה, אנחנו נמתין מספר שניות שהסימולטור שלנו גם יעלה. לאחר שהסימולטור יעלה אנחנו נלחץ על כפתור הקונקט, שבעצם יתחבר לסוקט שפתח השרת של הפלייטגיר. בג'ויסטיק עצמו, בגוי עצמו, בעצם אנחנו יכולים לראות את האלרון והאלווייטור שלנו ששולטים על המטוס, על ההגעים שלו, למעלה למטה, ימינה ושמאלה, טורטל המצרת שלנו והרד על הכנף האחורית. אז אנחנו יכולים לראות שהסימולטור שלנו התחיל לרוץ, מטוס התחיל לעוף, ואנחנו נלחץ קונקט. כשלחצנו קונקט אנחנו יכולים לשלוט על המטוס. אנחנו רואים שאנחנו מצליחים להזיז את ההגעים ימינה שמאלה, לקלוט על התאוצה, וכמובן לייצב את המטוס עם ה... בנוסף, יש לנו עוד פונקציה שנקראת Let's Fly. זו פונקציה שכאשר המטוס נמצא על קרקע היא מתחילה להמריא אותו, זה עם הקוד של המפרש. כאשר נלחץ עליה אנחנו נתחיל לראות שהמטוס נמצא. לי קוראים אלה טרון, אני עשיתי את הפרויקט עם חן, ואנחנו הולכים לדבר על חמשת אבני הדרך שבנינו במהלך קורס פיתוח תוכנה מתקדם 1 וקורס פיתוח תוכנה מתקדם 2. נתחיל באבן הדרך הראשונה, פה בנינו את התשתית של הסרבר סייד. כמו שניתן לראות, השתמשנו המון באינטרפייסים, באמת במטרה שנוכל להרחיב על הפרויקט הזה, להוסיף פונקציונליות, להוסיף מימושים שונים לקליינט הנדלר במידה ויש לנו בעיה אחרת שאנחנו רוצים לספק ולפתור ללקוח, סולברים שונים כמובן. שימו לב שהשתמשנו פה באינטרפייס של קאש מנג'ר, שנרצה באמת להשתמש בפונקציונליות של קאש, נוכל להרחיב את זה להרבה פונקציונליות שונות. פה לדוגמה בחרנו בפייל קאש מנג'ר, ובאמת כל הרעיון פה זה להשתמש בעקרונות סוליד, לעשות, לבנות תבנית שהיא פתוחה להרחבה, וניתן לא לשנות את הקוד ככל שניתן, ובאמת לבנות תבנית נכונה. ובאבן דרך השנייה התמקדנו במימוש של כל מה שראינו לפני. השתמשנו הרבה באובג'קט אדפטר, בדקורטור, כדי לממש בצורה נכונה את השימוש שלנו בסטרימים. פה כבר מימשנו את עקרון הקשינג, באמת ברגע שהשרת כבר פתר לנו בעיה אחת, במקום לפתור אותה שוב, הוא יבדוק האם היא נמצאת בקש ויחזיר את התשובה מהר יותר. ואבן דרך שלוש. באבן דרך השלישית מימשנו אלגוריתמים מוכרים של חיפוש, לדוגמה אליסטאר, BFS, DFS, כמובן מימשנו את זה עם Bridge Design Pattern, שזה בדיוק כמו שראינו איזשהו סולבר עם פונקציונליות זהה לכולם, רק שהמימוש שלה הוא שונה בכל אחת מהם. ניתן בצורה הזאת להוסיף עוד אלגוריתמים, ניתן להחליף את השימוש באלגוריתמים שונים מבלי לשנות הקוד, מבלי לשנות את הדברים שכתבנו לפני, וזה בעצם החשיבות של האבן דרך הראשונה, של התבנית שבנינו שהיא כתובה בצורה נכונה, שזה לא יפריע לנו להמשיך ולבנות עליה עוד ועוד דברים. באבן דרך הרביעית, כתבנו מפרש קוד טיסה. כמו שניתן לראות, יש לנו קוד, כמו שכתוב פה למעלה, באמת פקודות, אנחנו ממש לוקחים את הקוד ומתחילים לפרש אותו בצורה הכי נאיבית שיש. באמת השתמשנו בקומנד דיזיין פאטרן, כמו שניתן לראות, לכל קומנד מסוים, כמו שווה ביינד, כמו הסמה של משתנה, כמו while, אנחנו יצרנו איזשהו קומנד, ובאמת התחלנו לפרש. כמו שניתן לראות פה, יש while, ואנחנו השתמשנו בעצם בסקופים שונים, כדי שנוכל לקחת את המשתנים שנמצאים בתוך ה-while, ובמידה והם משתנים מקומיים של ה-while, אחר כך לא להשתמש בהם. בנוסף, אם יש לנו חישובים, כמו שניתן לראות פה, מינוס רול חלקי 70, אז באמת יכלנו לקחת לדעת שאני אמורה לצפות ולקבל דאבל, שאני עושה הסתמה לדאבל, ובאמת לקרוא עד שאני לא אקבל יותר מספרים או פרמטרים, כדי באמת לפרש את זה. כמו שניתן לראות, זה באמת הפירוש של החישובים שיש לנו, זה ה-Command Design Pattern, והגענו לאבן דרך החמישית. באבן דרך החמישית בעצם בנינו גוי,
שבטכנולוגיה JavaFX וסקרין בילדר, כולל עצמת קומפוננה שבנינו, הג'ויסטיק. בתוכנית הזאת מימשנו גם את הצד שהפלייטגיר פונה אליו, שזה הצד שרת, כדי לקבל נתונים ושולח עליו נתונים, אך גם את הצד לקוח שרק מעדכן את הנתונים של הפלייטגיר במידה מהנוגסים במצב ידני. את הפרויקט בנינו בארכיטקטורת MVVM, מודל View, View מודל. נסביר קצת הארכיטקטורה הזאת, קודם כל ניתן לראות שאיבנטים, זה בעצם יש לי לוק של איבנטים, כל פעם שאני לוחצת על משהו, מפעילה משהו, מזיזה משהו, אני מקבלת איבנט, ומטופלים נכנסים לאיבנט קיו, ומטופלים אחד אחד. זה בעצם ארכיטקטורת MVVM כללית, ואנחנו נתמקד בארכיטקטורה שאנחנו השתמשנו בה, בפרויקט שלנו. כמו שניתן לראות, הוויו, שהוא מייצג לנו את הגוי, כמו שניתן לראות פה את הג'ויסטיק שלנו במקרה הזה, לא קשור, לא מדבר ולא מכיר את המודל. המודל זה בעצם המוח מאחורי הפרויקט, הוא בעצם זה שלוקח את הנתונים ואשכרה מזיז את המטוס לפי הנתונים האלה. כל שינוי, לדוגמה כמו משיכה של הטורטל למעלה, הזזה של הרדר או הג'ויסטיק, גורר בעצם, הוא נעשה בוויו, והוא מטריג לנו או איבנט או מה שנקרא דאטה ביינדינג. אנחנו נסביר את ההבדל בין שניהם. דאטה ביינדינג זה קשירה של משתנים בין הוויו מודל שנמצא פה לבין הוויו. כמו לדוגמה, הטורטל והרדר. הם קשורים ויש לנו פה ליסטנר שברגע שאני מזיזה את הטורטל, הוא מאזין והוא שולח קומנד עם הערך שהזזתי אליו אל המודל. כך הוא בעצם מקשר בין הוויו למודל דרכו, ואנחנו באמת משנים את הערכים לפי התזוזה. בנוסף, יש לנו עוד דרך לשנות את הערכים, והוא באמצעות איבנטים. כאשר אני מזיזה את הג'ויסטיק, אני בעצם מטריגה איבנט, שהוויו מודל יודע לטפל בו, ובאמת לשלוח קומנדים למודל שיפעלו לפיו. דרך נוספת שאנחנו השתמשנו בה, באמצעות הכפתור קונקט, שפה לא היינו צריכים להאזין בצורה כל כך דחופה ללקוח, כי זה נלחץ פעם אחת בתחילת הפרויקט, זה באמצעות Observer Design Pattern. באמת יש לי את הצד, את הצד של ה-Observer, שהוא ה-View, שהוא ה-View מודל, שהוא יודע מה לעשות בהינתן שנלחץ הכפתור, ויש לנו את הצד של ה-Observable, שזה ה-View, שהוא יודע מתי יצריגו את הפעולה, מתי נלחץ ה-Connect, אבל הוא לא יודע מה לעשות. בתצורה הזאת, ה-Observable, שזה ה-View, יודע שנלחץ ה-Connect, עושה Notify לכל ה-Observable גם שלו, שבמקרה שלנו זה ה-View מודל, וה-View מודל יודע מה לעשות כאשר לוחצים על Connect, הוא שולח פקודה למודל שתתחבר לשרת, והמודל מבצע. ככה אנחנו בעצם יכולים להטריג פעולות בצד ה-View, כמו הזזה של ערכים, כמו Connect, כמו ה-Let's Fly שראינו, ונקבל מענה באמצעות המודל, בלי שמכירים אחד את השני, ה-View מודל מקשר ביניהם, ככה אנחנו שומרים כל אחד על הפונקציונלית שהוא צריך לדאוג לה, ה-View דואג לגוי, המודל דואג לאלגוריתם שמאחורה ואיך לבצע את זה, ולא מעניין אותו מה נלחץ, מי נלחץ, וה-View מודל הוא זה שמקשר ביניהם, ששם אנחנו נוכל בצורה מאוד ברורה לשנות את הפעולות ולעשות את זה במקום אחד. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון, כאן יש לנו את הקישורים ללינקדאין ואת המיילים שלנו, כמובן שבתוכנית גם השתמשנו בגיט, ניתן לראות זאת כאן, זהו, תודה רבה.